בלילה הראשונה בצבא כמעט ולא דיברתי, כי פחדתי שאנשים שאיתי לא יקבלו אותי, אבל ביום שני שפגשתי את החברים שלי בחדר וסיפרתי להם על עצמי, הם קיבלו אותי בצורה שאני לא אשכח בחיים. אני עדיל, בת 21, נוצרה ישראלית. אני גדלתי בכפר מעורב, שבו גם נמצאים נוצרים, מוסלמים ודרוזים בצפון ישראל. בכיתה י' התחלתי להסתכל יותר על הארץ ואיך האנשים חיים בארץ, ושם ראיתי את החשיבות לשרת במדינה שהיא מהגנת עליי, על המשפחה שלי, ונותנת לי את כל הזכויות שלי, ושם הרגשתי שהמחויבות לעשות את מה שכולם עושים ולתת כמה שאפשר למדינה שלי. אני הראשונה שהתגייסתי מהמשפחה, והמשפחה מאוד גאה בי. בפעם הראשונה שחזרתי הביתה אחרי שבועיים, כולם חיבקו אותי, וזה היה כאילו אחד הרגעים שכאילו אני גם לא אשכח בחיים שלי. אני מרגישה קשר מאוד חזק ביני לבין העם היהודי. האמת שתמיד הרגשתי קשר מסוים, וכשהגעתי לבה"ד 1 הרגשתי את הקשר הזה בצורה יותר גדולה. כשהגענו לשבוע סד"ח, שבו אנחנו נמצאים שבוע שלם בירושלים, הרגשתי חיבור שהוא לא רגיל. מהרגע הזה אמרתי שאני אחרי הצבא או שאני עושה שליחות, להסביר מה זה מדינת ישראל, כי רוב האנשים רואים את המדינה בצורה אחרת לגמרי. ופה אנחנו, כי אנחנו חיים במדינה, אנחנו רואים כמה היא מדינה שוויונית וכמה אנחנו חיים בכל כך טוב, שמה שאנשים מחוץ לא רואים את התמונה הזאת. ואחרי ששמעתי ניצולת שואה מדברת על השואה, אמרתי שאני חייבת לבקר בפולין, אבל על מדים. שמישהו נוצרי בצבא יהודי שהולך לפולין, זה כאילו, אני חושבת שזה אחד הדברים הכי חשובים שכאילו אני מבחינתי, אני רוצה להשיג אותם. בתור קצינה בצבא למדתי איך לקבל את השונה, לקבל כל כך הרבה תרבויות שנמצאים במדינת ישראל, וכולם מתאחדים ביחד במקום אחד שהוא הצבא, ושם אני למדתי כל כך כמה זה תרבות וכמה כל אחד שונה ואיך באמת לקבל אותו. ואני ממש ממש אוהבת שהצבא כל כך מגוון בין האנשים ובין התרבויות, ושומר על האנשים האלה גם. כל יום שאני עולה על מדים, אני מרגישה גאווה.